שלום לכולם, כאן דניאל בוטג' סלוף, ואני פה בפרק של הרמיט קראפט מוצוס. אז מהפרק הקודם, הייתה הפסקה של בערך 3 עד 4 שבועות. לא, הייתי אומר בערך 3 שבועות, אוקיי? שלא צילמתי. עכשיו, כמו שאתם יודעים, אני לא סובל לעשות סרטוני עדכון. אז החלטתי שאני פשוט אעדכן אתכם בסרטון הזה, בזמן שאני עושה דברים. אז נתחיל מההתחלה. הפרק הקודם שצילמתי, זה הפרק שעלה ממש לא מזמן. הפרק שהרגתי את הבוס. מינו שרום? שרום טאור? אני לא יודע. ו... זה היה פרק שצילמתי לפני האירועים שקרו לפני שבועיים. אז מה שקרה בעצם זה שצילמתי את הפרק הזה ולא הספקתי להעלות אותו וטסתי לרוסיה ל-12 יום בשביל לבקר את סבתא שלי. היה ממש נחמד, אבל לא, זה לא המטרה עכשיו. בכל מקרה, אז טסתי לרוסיה ל-12 ימים, וכמו שאתם מבינים, לא היה לי ממש איך לצלם. היה לי כמה סרטונים מוכנים לפני, אבל זה היה שתי סרטוני טרריה, והפרק הזה של הפרלמנטום שלא הספקתי להעלות. והפרקים של טרריה זה היה ממש בעייתי להעלות, בגלל שאני הייתי צריך שדוד יעלה פרקים קודם, ודוד בצבא, אז אין לו ממש איך לעשות את זה, אז הייתי צריך ליצור קשר עם האח שלו, דני, בשביל שיעלה את הפרקים במקומו. קיצר, זה היה ממש סיבוך. ואז, אחרי שחזרתי לרוסיה, אני מצטער שאני פשוט רץ פה בינתיים ולא עושה ממש כלום. אני פשוט מנסה לעדכן אתכם. אני יודע שזה יכול להיות משעמם, אבל... אם אתם לא רוצים לשמוע את זה, פשוט תעבירו כמה דקות קדימה. אני אשים אנוטיישן. בכל מקרה. אחרי שחזרתי מרוסיה, היה לי בערך יומיים שפשוט לא עשיתי כלום, בערך. ביומיים האלה העליתי את הפרק של הפרלמנטום. לא של הפרלמנטום, של ההרמיט קראפט. אני לא יכול להתרכז אפילו. אני מדהים. מטורף, צריך לשתות משהו. בכל מקרה, העליתי את הפרק של ההרמיט קראפט מוצוס, וישר אחרי זה נסעתי לפתח תקווה לארבעה ימים בשביל לחגוג יום הולדת של חבר שלא ראיתי יותר משנה. אז אחרי שחזרתי מפתח תקווה, זה היה לפני 3 שעות. עכשיו 2 בלילה, שתבינו. יש לי את הזמנים הכי מטורפים לצלם סרטונים. בכל מקרה, אז אחרי שחזרתי, אמרתי לעצמי, בוא נקוס עמק, עכשיו חופש גדול, ואני מעלה פחות ממה שהעליתי בזמן לימודים. אז אמרתי לעצמי, fuck it, כאילו, just do it! והחלטתי לצלם את הפרק המטורף הזה, שאני לא ממש עושה בו משהו בינתיים. ועכשיו לעדכונים שקשורים לפרק עצמו. אובסידיאן ארמור, יש לנו. הכנתי, התקדמתי ממש ממש הרבה בטינקרס קונסטרקט, אבל זה ממש משעמם, זה פשוט שעות על גבי שעות של לחרוש על הדבר הזה. זה החלטתי, כאילו יש לי קצת... יש לי כמה דקות שצילמתי את זה, אבל אני לא חושב שאני אפילו אערוך אותם פנימה, כי זה פשוט יותר מדי משעמם. פשוט אין טעם. בכל מקרה, התקדמתי בטינקרס קונסטרקט, ואני חושב שדי סיימתי את טינקרס קונסטרקט. הלכתי לנדר, הייתי צריך לאסוף מלא אורז, וזה היה ממש מסובך וממש מציק, אבל בסופו של דבר הסקתי את ההאמר הזה. עכשיו, ההאמר, שקוראים לו מיולניר, כמו ההאמר של תור, קלאסי, מה שההמר עושה זה בעצם, אם נבוא לפה רגע,
ונבחר את הכובל הזה, בום. זה מה שההמר עושה. הוא פשוט מנקה שטח של 3 על גבי 3, ועובד רק על סטון, לצערי. אם ננסה לאסוף דרט, זה לא יאסוף את כל הדרט, זה פשוט יאסוף רק את הסטון. כן. אז זה מה שזה. והשגתי גם פיקאקס, השקרתי לו דום פיקאקס, שזה פיקאקס, אני די בטוח שהוא יותר טוב מדיימנד. הוא עושה אוטו ריפר, יש לו מלא דיורביליטי, ויש עליו מיינינג ספיד 12, מיינינג לבל קובלט. הוא יכול לעשות פאקינג 4071 בלוקים. אבל מה שכן, אני לא בטוח שיש לו את הבאף של הפורצ'ן, אז אני חושב שזה רק קלאס אוף קובלסטון וכאלה. ועוד משהו, שמעתי שאמרתם דניאל תחליף לפאקינג וואן הנדד סורד ושילד, ועשיתי את זה, הכנתי דיימנד שילד ועשיתי לו אנצ'אנט. אז כמו שאתם רואים, אנברייקינג 3, באש דמג 3, שילד ריקאברי 4, באש פאוור 5, שילד אפקטיב, שילד אפישנסי, גם לא יכול לקרוא מסתבר, 5 ובאש וייטלס 3. אז כן, אני יכול לעשות 5 שניות של בלוק עם המפלצת הזאת, ובזמן בלוק אני די בטוח שאנחנו מקבלים משהו בסביבות 90% פחות דמג'. ובצד השני יש לנו את החרב הכי מפלצתית שאי פעם ראיתי. יש לה אוטו ריפר, לייפסטיל, פיירי ושרפנס. היא עושה 21 אטאק דמג', שזה אני די בטוח 40 לבבות. אני די בטוח שהיא יכולה לעשות וואן היט להכל. בואו נלך לבדוק את זה. הנה יש פה ספיידר. כן, one hit לספיידר. בואו נבדוק על קריפר. אני רואה פה איפשהו, איפה הוא? הנה הוא. one hit לקריפרס. החרב הזאת גם שייכת לטינקרס קונסטרקט דרך אגב. וקראתי לה פרוסטמור, אני חושב... זה לא עושה one hit לזומבים. טוב. זה מספיק טוב בשבילי אבל. קראתי לחרב פרוסטמורן על שם החרב מהסדרת משחקים וורקראפט. גם וורלד אוף וורקראפט אני די בטוח, אבל לא שיחקתי בוורלד אוף וורקראפט, אז אני לא יודע. תתקנו אותי אם אני טועה, אם שיחקתם בוורלד אוף וורקראפט ואתם יודעים את הלור. אני מדבר על וורקראפט 3, שזה מה שאני שיחקתי. אז כן, זה המצב שלנו מבחינת מבחינת ארמור. וכמו שאתם רואים שם, קצת התקדמתי עם סוג של חדר חדש שאני מתכנן. הכנתי פה קצת דלתות יותר יפות, ואז אם נכנסים לפה יש לנו פה גלאס וקירות ממרבל. אז זה נחמד. לדעתי זה נראה ממש טוב, אבל תגידו לי מה דעתכם, כי בכל זאת אתם אלה שצופים, לכם זה הולך לכאוב לראות את זה. ויש לנו פה גם את הגראז' דור שאנחנו יכולים לפתוח ולסגור. ואז פה יש לנו נוף שהוא די חרא בגלל שהצ'אנקס לא ניתנים כמו שצריך, אבל כן. זה הבעיות של מחשב חלש. עוד דבר שעשיתי בלי לצלם, זה הזזתי את כל הסטורג' שלנו. אז אם אנחנו עכשיו נכנסים הביתה, במקום לראות פה חמולה של צ'סטים מפוצצים בכל מיני דברים, אנחנו נראה פה שתי צ'סטים עם פשוט טולס וכאלה, ואת החרא הזה, ME Crafting Terminal, שיורד עם פייפס, עם ME Glass Cables, למטה, לתוך ה-ME Controller, שעומד ליד ME Drive, אוקיי? ה-ME Drive ממולא ב-16K ME Storage Cells, ו-4K אחד ששכחתי לשדרג כנראה. אז מה שאלה עושים, אוקיי, הם שומרים בתוכם בלוקים. אז אם נסתכל, בזה יש 9198 אייטמים, מתוך 16384,
ו-63 מתוך 63 סוגים של אייטמים שיכולים להיות שמורים בתוך storage cell אחד. אז אם נלחץ פה על ה-ME terminal, זה לא יעשה כלום משום מה. אם נלחץ... אוקיי, הבנתי, לא לחצת על הדבר נכון. אז אם נלחץ פה על ה-ME terminal, זה יראה לנו את ה-storage. עכשיו, זה ממש ממש נוח, המכונה הזאת, בגלל שכמו שאתם רואים, זה לא שומר את זה בסטאקים, זה שומר את זה פשוט בתור סטאק אחד. אז 638 קובלסטון. זה כל הקובלסטון שיש לנו כרגע פה, בתוך הדבר הזה. ויש לנו 825 קול אור. ו... אלהים אדירים. 172 גרבל, יותר מ... 1000 איירון, 1232 איירון, 1401 איירון אור. אלוהים אדירים. כן, אנחנו ממש תכונים. 448 רדסטון אור. איפה כל הדיימנדס? זה בטח זה הדבר הכי מעניין, הדיימנדס. אני רוצה לראות אם יש לנו עוד דברים שהם יותר מ-1000. שכאילו יש לנו יותר מ-1000. סילבר אור קצת מתקרב, אבל עדיין לא מספיק. וויט גם קצת מתקרב, כאילו זה 328, אבל וויט שוב, וויט ממש קל להשיג. אם נכתוב פה בסרצ' דיימונד, יש לנו 302 דיימנדס ואת הדיימנד באטל אקס החרא שלנו ואת כל הטולס האלה ודיימנד דאסט אופסידיאנס. נבדוק כמה אמרלס. 446. בקיצר, אנחנו תכונים, והמערכת הזאת קונסטנטלי, מי שלא יודע מה זה קונסטנטלי, קונסטנטלי זה בלי סוף בממושך, שואבת אנרגיה מהאולטימט אנרגי קיוב שלנו, אבל זה לא אמור להיות יותר מדי, כי כמו שאתם רואים זה עדיין במצב יציב. אבל מה שכן, אנחנו צריכים להחליף את כל הווינד טרביינס האלה, בגלל שזה מאוד לא אידיאלי שיש לנו פשוט 15 ווינד טרביינס עומדות בחוץ, אחת אחרי השנייה. כי קודם כל, זה לא יותר מדי יפה, ודבר שני, זה מייצר קצת מאוד אנרגיה. כאילו, ווינד טרביינס הם טובות לדברים כמו להפעיל חווה וכאלה. אבל בשביל להפעיל את כל המכונות שיש לנו, ובקרוב עוד, בגלל שאנחנו לא מתקרבים אפילו לאמצע או לסוף של המודפק הזה, זה ממש לא אידיאלי, אז אנחנו נצטרך לחשוב על מקור כוח אחר. בינתיים חשבתי על ביג ריאקטורס, אם אני יכול רק of big, זה אמור למצוא לנו את המוד, לא? ביג ריאקטורס ילו רייט. כן, אוקיי, אז ביג ריאקטורס, מה שזה בעצם, זה פשוט כמו השם, זה פשוט ביג ריאקטורס. זה אנחנו בעצם בונים קור אטומי שהולך לתפעל לנו, לייצר אנרגיה ולתפעל לנו את כל, ולהפעיל לנו את כל המכונות ואת כל בערך הכל בקיצר. אבל מה שכן, זה מאוד מסוכן, כי זה יכול להתפוצץ. טרביין גלאס, אנדר טנק גלאס, אילוריום פיול רוד. זה יכול להתפוצץ, ואז זה יהיה פיצוץ אטומי, וזה כן, זה גרוע כמו שזה נשמע. אז אנחנו נצטרך לבנות את זה מאחורי פלאסט? פלאסט פרוף גלאס קוראים לזה? פיוזד קוורץ, לא, זה לא זה. אני אחפש רגע גלאס. צריך לבנות את זה מאחורי... איפה זה? זה אמור להיות במודפק הזה, אני די בטוח שזה נמצא במודפק הזה. אוקיי, יש פה הרבה יותר מדי גלאס. Thickened glass, לא, זה לא זה. Obsidian glass. Dark glass. לא, זה לא אף אחד מאלה. אמור להיות פה משהו שקוראים לו blast proof glass או משהו בסגנון.
תחדשו לי בתגובות אם אני, אם אני אומר משהו לא נכון. שזה פשוט גלאס שהוא בערך כל מה ש, כל מה שמיוחד בו זה שהוא חסין ל... הרדן גלאס או לזה זה? שהוא חסין לפיצוצים. אז אם משהו מתפוצץ זה אמור לעמוד בזה, וזה אמור לחסום גם, גם פיצוצים אטומיים, אבל אני לא בטוח. אופס, לא זה. אוקיי, אני לא יודע. טוב, נטפל בזה אחר כך, לא כרגע, זה לא קריטי. אז כן, אנחנו נצטרך לטפל בזה, אבל כרגע אין לי ממש מושג איך. אני אצטרך לחקור על זה קצת, על המוד הזה. כי אני לא ממש יודע איך זה עובד, איך כל הדברים האלה עובדים. אני יודע שזה אמור להיות מולטי-בלוק סטרקצ'ר, שזה בעצם משהו בסגנון של זה, שזה פשוט כמה בלוקים שכשמחברים אותם זה הופך למכונה, אבל היא בנויה נגיד מבלוקים של 3 על 3, כמו, יש לי דוגמה טובה, כמו בטינקרס קונסטרקט יש לנו את ה... את הסירד פרנס, את הסמלטרי, שזה בעצם כמה בלוקים מתחברים ביחד והופכים לדבר אחד. אז אם נלחץ על הקונטרולר, כמו שאתם רואים זה עובד בתור מבנה אחד, בתור סוג של פרנס מיוחד. אז אני די בטוח שהביג ריאקטורס גם עובדים ככה, אבל אני אף פעם לא ממש התעמקתי במוד הזה, אז אני אצטרך שתחדשו לי. אוקיי, אז עכשיו כשסיימנו עם העדכונים, אני חושב שאנחנו יכולים להתקדם לתוך הדברים המעניינים יותר. אוקיי, אז עכשיו כשאנחנו פולי גירד, אני חושב שאנחנו יכולים לנסות לעשות את ההיידרה עוד פעם. אני לא בטוח איך זה ילך, אבל... או, גאד, לא. לא, דארק פורסט, פליז. אוי, לא. אוקיי, אנחנו נצטרך להסתמך רק על המינימאפ בשביל לזוז כרגע. Oh God. אוקיי, אנחנו יצאנו מהדארק פורסט, אז זה כבר הצלחה, נראה לי. אוקיי, אנחנו לא יותר מדי רחוקים מההיידרה. אני... כאילו, עם החרב הזאת, אנחנו עושים one hit להכל, ואני די בטוח שאנחנו יכולים לעשות את ההיידרה. אבל אם אני טועה, אז אנחנו נראה. וגם יש לנו אובסידיאן ארמור, אז זה לא אמור להיות יותר מדי קשה לברוח אם, אם זה לא ילך כמו שצריך. אוקיי, אנחנו בפייר סוואמפ. נעצור רגע לעץ פה. בדיוקים אנחנו, אוקיי, אנחנו עדיין הולכים נכון. זה אמור להיות איפשהו פה. היא הפאקינג... pain of my existence. למה? למה יש משהו שעולה באש? סמוקינג בלוק. אוקיי. מה קורה, ביץ'? I'm back. Guess who's back? בלוק, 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 בלוק. פאק, לא עשיתי אקוויפ לארמור. אני מפגר. אני מפגר. למה אני מפגר? אוקיי. בוא נעשה מהר אקוויפ לארמור. אין לנו את הג'טפק, ואין לנו את הפרי ראנרס, אבל אנחנו אמורים להיות סוג של מפלצות בלתי מנוצחות עכשיו. ואנחנו עושים לה 3 דמג'. אוקיי, אז אם אני פשוט רץ בעיגולים מסביבה, זה לא אמור להיות יותר מדי קשה. לא. הרגנו ראש. We did it. הוא חזר. הראש פשוט חזר. זה לג'יט. Oh my God, זה נראה כאילו בתוכי. אני אין לי מושג מה קורה כרגע. אני פשוט מסתובב מסביב להיידרה. Oh God.
אני... ה-HP שלה יורד, גם ב-HP בר באמצע וגם בדבר הזה, אז אני מתאר לעצמי שאני עושה משהו נכון. אין לי מושג. אין לי מושג אבל אם אני אמור להמשיך לעשות את זה, או שאני פשוט הולך לחטוף מכות עוד שנייה. בינתיים זה הולך לנו די טוב. אני די בטוח שיש לה יותר ראשים. מה ש... אומייגאד, יש לה 5 ראשים. אוקיי. כן, את... כן, בואו נהרוג אותה לפני שיהיה לה עוד יותר ראשים. כי זה לא מה שאנחנו מחפשים בחיים שלנו כרגע. היא מתה? היידרה סלייר ו... of one blood. מה זה of one blood? A touch of Hydra blood in your eyes make you resist the blindness curse in the dark forest. היי! אוקיי, אז אנחנו יכולים ללכת לבליינד פורסט עכשיו. הגיע הזמן באמת. אוקיי, זה היה... קצת טראומטי. אבל לא יותר מדי. לא... מסתבר שכל מה שהיינו צריכים זה חרב ממש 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 יקרה וממש ממש ממש חזקה. זה לא יותר מדי, נכון? מה זה? אז עוד סמוקינג בלוק? פייר ג'ט. אני לא מבין, פשוט יש פה כאילו מקומות שפשוט יש בהם לבה מסביב. אני הולך לכסות את זה ולקחת את הבלוק הזה. פייר ג'ט, אוקיי, אני אשמור את זה, הוא נראה לי מגניב. אוקיי, עכשיו בואו נשים נלבש את הג'טפק שלנו, ג'טפיק, ואת הפרי ראנרס, ואני חושב שהתחנה הבאה זה הדארק פורסט, אם אני לא טועה.